סובס דווצא לגבוב. אנחנו מתחילים פרק 11. אלמנה ניזונת מנכסי יתומים. מעשה ידיה שלהן והן חייבים בקבורתה. למה הם לא חייבים בקבורתה? כיוון שאנחנו למדנו למעלה, וזה הרמז כאן במשנה, שהבעל חייב בקבורת אשתו במקום הכתובה שהוא לא משלם לה, אבל כאן שצריכים לשלם כתובה, אז אין חייבים בקבורתה. יורשיה, יורשי, יורשי כתובתה חייבים בקבורתה. מטוסת מדגישים שגם אם יהיה מקרה שהם לא ישלמו כתובה, למשל, אם אבא לא השאיר קרקע, יש רק מטלטלים, והיא לא גובה מהמטלטלים, הם לא חייבים בקבורה. והגמרא לאל לה דילקה מה... כפילות שכתוב יורשיה, יורשי כתובתה, שיש כאן רמז לאחת ושומרת יבם, שיש לה שני יורשים. שיורשי הכתובה הם אלה שחייבים בקבורה. איבה היה להוא, כשאמרת בכותרת אלמנה ניזונת. ניזונת נם או הניזונת נם. מה גדל? האם נגיד ניזונת נם הוא כאנשי גליל. אנשי גליל היו כותבים בכתובה. תהא יתוה בביתי ומידזנא מנכסאי כל ימי מיגר המלוסך ובייסי שהיתומים לא יכולים לסלק אותה עד שהיא תטבע את הכתובה וממילא ולא סגי דלא יהב אלה עודיל מהניזונת נא אותה האלמנה שהיא ניזונת בגלל בחירת היתומים וכאנשי יהודה אבל היא באו לא היה עוול לה, אם הם רוצים לשלם לה את כל הכתובה, הם יכולים לשלם לה ולהפסיק לתת לה מזונות? טוב שמע, עומר, רב זייר עומר, שמואל מציאת אלמנה לעצמה. למה? היא אמרת בשלוי בשלוימה, הניזונת נאן שפיר. אתה יכול להגיד ששמואל מדבר במקרה כזה, שהם כבר לא נותנים לה מזונות. אז גם המציאה שלהם, המציאה שלה לא שייכת להם. שפיר. אלא היא אמרת ניזונת נן, אז הם חייבים לתת מזונות. נהבו כבעל, מה? בעל מציאת אישה לבעלה, וכן הלא ממציאת אישה ליורשים. עונה גמרא זה לא ראיה, לעולם אין מלאכון ניזונת נא. תא מה אמור הבנן מציאת אישה לבעלה? דלא תהב אלא איבה אבל אלא מה אכפת לנו תהב אלא הוא איבה? כיוון שהם חייבים לזון אותם בעל כורחם. אין סיבה לתת להם את המציאה. עומר רבי יוסי בר חנינא, כל מלאכות שהאישה עושה לבעלה, אלמנה עושה לה יורשים. חוץ ממזיגת הכוס והצעת המיטה והרחצת פניו וידיו ורגליו שהן מלאכות של מקרבות חיבה והרגל דבר זה אין צורך שהיא תעשה להם. אומר רבי יהושע בן לוי כל מלאכות שהעבד עושה לרבו תלמיד עושה לרבו חוץ מהתרת מנהל כי מי שיראה אותו מתיר לרבו את המנהל יכול להגיד שהוא עבד. אומרו אומר, ולא אמרן אלא במקום שאין מכירים אותו אבל במקום שמכירים אותו לטלנבא. אומר רבה שבמקום שהם מכירים אותו נמלו המרן אלא לא מנח תפילין אבל המלך תפילין, לא התלווה בדרך כלל עבדים לא לובשים תפילין. עומר הבכיר ברבי, אומר רבי יוחנן, רב, כל המונע תלמידו מלשמשו, כאילו מונע ממנו חסד. שנאמר, למס מרעהו חסד. למס, רש"י מפרש, מי שממיס את עצמו מרעהו, אז הוא ממיס ממנו חסדים. רש"י מוסיף, שלפני כן כתוב בפסוק, ותושייה נדחה ממני. זאת אומרת שהוא מפסיד את התורה. אמר נחמן בריצרוק אומר, אף פורק ממנו יראת שמיים, שנאמר בהמשך הפסוק שם באיוב, ויראת שדה יעזוב. אומר רבי אלעזר, המנה שתפסה מטלטלים ממזונותיה, אף על פי שהיא לכתחילה לא גובה, מה שתפסה, תפסה. ריבן בתוספות כאן אומר שמדובר בתפיסה לאחר מיטת הבא. תרנינא מיחי, המנה שתפסה מטלטלים ממזונותיה, מה שתפסה, תפסה. וכן קיית הרב דמי אמר, המעשה בקלטו של רבי שבתאי. שתפסה את נזקייה מלאה מהות ולקוח, בית ידה. ולא כך בעת חכמים נוצאים מידה. עומר אבינה ולא אמרן אלא למזוינה אבל אם היא תופסת לכתובה, זה מבקין על מינה. מה סברה בזה? תוספת אומרים כי מזונות לא טורפים ממשבדי, אבל כתובה יכולה לטרוף ממשבדי, אז לא נתנו לה לתפוס. מה תקיף לאמר בר רב אשי, מה ההבדל, מה ישנה לכתובה שאתה אומר זה ממקר ממקרקע ולא מטלטלה? מזונות נע מהדין שלהם ממקר ממקרקע ולא ממיטלטלה? בכל אופן אתה אומר אליה למזוייניה מה לתפסה תפסה או אוכנה ולכתובה? אמר לו רבי צורבא נפתלי, מטוסות למעלה ומגרסו כאן רבי יעקב, הוא אמר לו לרבי הנה, אחי אמריניה משמי דרובק אבוסוך שיש הבדל בין מזונות לבין כתובה עומר רבי יוחנן משום משמי ידי רבי יוסי בן על מנה ששהתה שתיים ושלוש שנים ולא טבעה מזונות, איבדה מזונות. אני אומר שהיא ויתרה להם. אז גם מה שאתה עכשיו על הלשון, מה אמרת שתיים ושלוש? האשתא שתיים, כבר איבדה. שלוש מבעיה? לא קשה. כאן בענייה, כאן בעשירה. עשירה יכולה להמתין שלוש שנים. היא הסתדרה בינתיים. עד שלוש שנים היא לא מחלה, שלוש שנים כבר מחלה, אבל הנייה שהיא קשה לה להסתדר, אחרי שנתיים אני כבר אומר שהיא ויתרה. הנה מכאן מפרוצה שהיא לא מתביישת לתבוע, כאן מצנוע שהיא ביישנית יותר, אז זה שלוש שנים. אומר אוה ולא המרן אלא את המזונות שלהם אפריה, אבל להבא אם היא תתבע מזונות יש לה. בואי רבי יוחנן, יתומים אומרים, נתנו. היא באה לבקש מזונות לשנה הבאה, אומרים, אומרים לה יתומים, שילמנו לך. והיא אומרת לא נטלתי. על מי להביא ראייה? האם נגיד שניכסי הנכסים נחשבים בחזקת היתומים קיימא בחזקת יתמי ית, קיימה. וממילא ועל אלמנה להביא ראייה שלא שילמו לה. שהם הודו בפני עדים שהם לא שילמו. עוד דילמה, ניכסי בחזקת אלמנה. כיוון שיש לה שיעבוד על הנכסים זה כאילו בחזקתה. חזקת אלמנה כאמת, ועל היתומים להביא ראייה שכבר שילמו. תושמא נתן אלי, אלמנה, כל זמן שלא נישאת, על היתומים להביא ראייה. ברגע שהיא נישאת למישהו אחר, עליה להביא ראייה. אז רואים מפורש שהיא מוחזקת בנכסים. אמר רב שמי ברש"י, כתנאי. לכאורה זה מחלוקת תנאים. מה כתוב? מוכרת וכותבת, אילו למזונות מכרתי. ואילו לכתובה מחרתי דברי רב יהודה. רב יהודה מבקש ממנה לפרט למה היא מכרה את הקרקעות. רב יוסי אומר מוכרת וכותבת סתם, וכן כוחה יפה, זה יותר משתלם לה לא לפרט, כפי שעוד מעט נראה. מה הוויכוח? אז למה רב יהודה מתעקש שהיא כן תפרט? מה אליו באוקו מפלגת? לרב יהודה דאמר באי לפירוש שסבר נכסה בחזקת ית מקין. ועל האלמנה להביא ראייה. אם היא לא תפרש מה היה לכתובה ומה היה למזונות, בסוף היתמים יגידו לה, גברת, מה שגבית זה היה בשביל הכתובה. אז היא תגיד להם, אז מה המזונות? יגידו לה, שילמנו לך במזומן. והיא תצטרך להביא ראייה שהיא לא קיבלה. לכן עדיף לה לפרט שכשהיא מוכרת למזונות, זה מכרתי למזונות. ואז הם לא יכלו להגיד לה, סילקנו לך את הכתובה. ורבי יוסי סבר לא בא אלף ירושלם, אני נכסה בחזקת על המנהקיים. ועל היתומים להעביר הם לא יוכלו להגיד לה שילמנו לך מזונות. הם יצטרכו להוכיח. ואם כן, למה עדיף לה לסתום? כי היא תחכה שיגמרו כל הנכסים של היתומים, ואז את כל מה שהיא מכרה, היא תחשיב את זה רק למזונות. ועכשיו מהלקוחות שקנו עוד בחיי בעליי, היא תטרוף לכתובה. אבל אם היא תפרט את זה לכתובה, זה למזונות. כסף למזונות היא לא יכולה לטרוף מהלקוחות, לכן עדיף לה לא לפרש. אומרת הגמרא, ממי? מי אמר שזה המחלוקת ביניהם? דירמי לכולם הנכסה בחזקת על המנה הקיימת. ואם הם יטענו שהם רוצ, שהם שילמו למזונות ועל היתומים להביא ראיה. ורבי יהודה, עצה טובה כל משמע לא לה. דלא לקרו לרב, תנו אותה. אם היא לא תכתוב כל דבר למה היא מכרה, מה יגידו? כל זה היא מכרה למזונות. אוכל עוד כל כך הרבה, אף אחד לא רוצה להתחתן איתה. דהי לא לוטי מאחי, אם לא תרצה להסכים להבנה הזאת, הדה באי רבי יוחנן. הרי רבי יוחנן, איך התחלנו את הסוגיה, רבי יוחנן, אני נכסה בחזקת מי. אז בשלמה מהברייתה, אתה יכול להגיד, רבי יוחנן לא ידעת הברייתה הזאת, אבל תפשוט למי מתניתי. כתוב במשנה, בדף הבא, מוכרת למזונות שלא בבית דין, וכותבת, אילו למזונות מכרתי, למה היא צריכה לכתוב? למה רבי יוחנן לא הוכיח מכאן, מזה שהיא צריכה לכתוב, שהנכסים וחזקת היתומים? אלא מה אתה אומר? ממתניתין לא יקרא להם משמע מנעדי עצה טובה כו משמע לא, שלא יקראו לה רב תנותה. אז אוכל נעמה עצה טובה כו משמע לא. איננה אפשר גם לדחות אחרת ולהגיד לכולם נכסו בחזקת יד מקיימן. והם נאמנים להגיד שהם שילמו לה והיינו תמל לרבי יוסי. אז למה רבי יוסי אומר שעדיף לה לא לפרט? בגלל סיבה אחרת. משום, כדי הבא הקשיש. ואמר הבא הקשיש, שמשל דרבי יוסי למה הדבר דומה. לשכיב מראש שאמר, תנו 200 זוז לפלוני בעל חובי. אמר לו, תנו לבעל חובי. אם הוא רצה, בחובו נוטלה. רצה, בצורה של מתנה נוטלה. אם במתנה נוטלה, לא כך יפה כוחו. זאת אומרת, הוא לא יוכל לטרוף מלקוחות מתנה, אבל חוב הוא יוכל לטרוף מלקוחות. אז מה? גם זאת היא האלמנה הזאת. את המזונות היא לא תוכל לטרוף מהלקוחות. כתובה יכולה לטרוף אותה. ואז מה תגיד? יש חשש מהיתומים שהם יגידו, שמא, מכרת את הכל לכתובה ושילמנו לך את המזונות. מה פתאום? כשהיא תמכור היא תגיד לפני עדים. רבותיי, אתם עדים, אני מוכרת בשביל הכתובה. או בשביל המזונות. ואז מה שיקרה, אם היא תסרח, אם היתומים יגידו לה שילמנו, היא תביא את העדים שלא שילמו, שהיא מכרה לה כתובה, ואם היתומים לא יתווכחו איתה, אלא הלקוחות, אז היא תגיד ללקוחות, אני מכרתי לה מזונות. עכשיו אני ממכם רוצה לה כתובה. עד כאן דף צדיק ו.